שמתרחשת כאן זאת השנה השנייה בעיר היפה, אשדוד. אנחנו מאוד שמחים לראות אתכם כאן היום, לראות את הילדים הנהדרים שמתרגשים לפני התחרות, לבושים, מסורקים, ומוכנים להתחיל את היום הנפלא הזה. לפני שאנחנו נתחיל, אני רוצה להציג לכם את השופטים שלנו. השופטים היקרים שנמצאים איתנו כאן היום, חלקם היו פה גם אתמול, חלקם הגיעו אלינו היום. אז הרשו לי להציג בפניכם את השופטים. אז השופטים... עשר, אחת עשרה, F. חצי גמר, יש לנו...